רוצה לשמוע באיזה תחומים, יש אלף ואחד. מה סיבה מרגש אותה? יש על אהבה, יש על אכזבה, יש על רפואה, ויש על ברכה. המסורת הזאת של הביקור בקברי צדיקים נמשכת כבר מהרבה מאוד שנים, ככה שבשנים האחרונות המצב קצת השתנה ולכן אנשים מגיעים למצב שהם מבקרים יותר בקברי צדיקים, וכאן אולי הדברים בעצם מתחברים למצב של קצת אמונה. רות בת פני. ותן לנו את הזיווג הראשון והאחרון, שייתן לרות בת פני. זיווג של אהבה ואחווה ורעות. ותן לך בנים הגונים, וישלח לך זרע שקיימה, שישלח לך את הבחור מבית טוב ומשפחה טובה, עם שכל, עם בינה, עם חוכמה ועם נשמה טובה. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם, על כל נשמת לבכם לטובה, שייתן לך אור בעיניים ושמחה בלב. שהשנה הזאת, והחודש הזה, הוא לפי רצונו של בורא העולם רוצה, שכולנו נהיה בשמחתך, בחופתך ובחתונתך. את הנושא של הקפות, אז אנחנו יכולים לבוא לקשור את המספר 7 בימי שבתא, שזה השבת כמובן, היום השביעי, שזה סגולה מיוחדת. 7 ברכות של חתן וכלה, 7 הקפות שוב של שמחת תורה. אז לפני שנתיים וחצי, כשהייתי בת 5, יצאתי למסע מלכת המדבר. זה היה בדיוק כשמלאו לי 40. תמיד בתת מודע שלי, היה לי, בתודעה שלי היה מין כזה דבר, ילדה אחת לא תספיק לי החיים האלה, בגלגול הזה ילדה אחת לא תספיק לי, ורציתי עוד תינוק, רציתי אהבה ותינוק, הגעתי לגיל 40 בלי שני הדברים האלה, ולפני שיצאתי למרכת המדבר, באתי לעמוקה. נמצאים בציון של רבי יונתן בן עוזיאל שחי פה בסוף בית שני. הוא התעסק בעצם בלימוד ולא עסק בנושא הזה של ללכת ולהקים משפחה. וכאשר פנו אליו המלאכים אמרו לו, רבנו, הגיע זמנך לעלות לשמיים. אמר להם רבי יונתן בן עוזיאל למלאכי השרת, אם אתם לא נותנים לי שיעות נוספת, לפחות תיתנו את הזכות הזאת של שידוך והבאת צאצאים לעולם לאלה שיבואו ויפקידו את הציון שלי. שיהיה שלום, שיהיה נס, שאנשים יהיו בריאים, שהילדים יהיו בריאים, שיהיה שלום, שבאמת פרנסה טובה לכל עם ישראל, שלא תהיה לנו מלחמה. נפשי בהם גאה, נגילה הללויה. יש לך בקשות מיוחדות כשאת באה למקום כזה? איזה שאלה לכל אחד. קודם כל, יש לנו את הבקשות על כל עם ישראל בעזרת השם, שיבוא הגאולה בעזרת השם בחסד ורחמים, בעזרת השם שיהיה לנו שלום בבית עם הבעל. אני הגעתי לכאן היות ואני עברתי הפסקת הריון בחודש שישי, ואני חלמתי חלום שאם אני אגיע לצדיקים כמה שיותר ויבקש תפילות ותפילות, אני שוב פעם אהיה בהיריון. בא אליי צדיק, אני לא אשכח, זקן לבן, ואמרתי, דגי, השנה זה יחזור אותו, מה שהיה. את באה לפה באמונה, את באה לפה עם מטרה מסוימת. אני מאמינה שכאילו בן אדם מתפלל וזה לא משנה איפה, אז מקשיבים לו מלמעלה, כן? אז יכול להיות שדווקא מקומות כאלה, אז יש בהם עוד יותר קדושה או זה. אז אני אומרת שאם זה יכול לעזור ואם זה יכול לתרום, אז שווה להגיד. עושה לנו טוב בלב. במבוא אל הציון של הקבר או במבוא לבית הכנסת. אני עושה לי הכנה נפשית אפילו במרחק של 2-3 מטר משם. ולכן כאשר אני נכנס אל תוך הסמטאות ולתוך בית הכנסת הארי או לתוך ציון של רבי יונתן בן עוזיאל או לכל ציון אחר של קברי צדיקים, אני עושה בעצם איזשהו היפוך של פאזה. עומדים כרגע מול, בתוך בית הכנסת הארי הקדוש. הציון שלו שנמצא בבית העלמין הישם בצפת יחד עם המקווה, שמשמש כמקום טבילה מאוד מיוחד עם התארות רוחנית ומקום קדוש. הארי שסימן את כל
קברי הצדיקים שאנחנו מכירים היום בעצם נחתמו על ידו בהיותו בצפת. הפעם הראשונה שהייתי כאן, זה היה לפני כמה שנים, והרגשתי הרגשה מאוד מיוחדת. קודם כל הייתי צריך להתפשט לגמרי, ונכנסתי פנימה, המים קפואים, אני חושב קרובים מאוד לאפס מעלות, ועוד קפאתי ממש מקור, אבל בכל זאת נכנסתי, הייתי צריך לטבול שבעה פעמים, נכנסתי, טבלתי, יצאתי, הרגשתי הרגשה מאוד מיוחדת. קודם כל, הקור שהיה לי ברגעים שנכנסתי, היה נעלם פתאום, והוא התחלף בחום, והרגשה מאוד, מין התרוממות רוח כזו. ולא יודע, מלמלתי כל מיני מילים שאני לא זוכר בדיוק מה, אבל מין תפילה כזו ש... לא יודע, שאני חיברתי. הייתי בבלגן רציני בחיים, ורציתי להתחיל פרק ב' בצורה טובה מאוד, ואז חבר שלי, שקוראים לו עמי, אמר לי, בוא אני אקח אותך למקווה, ותראה שמהמקווה ייצאו לך דברים טובים. וכעבור חודש, נסעתי שוב פעם עם אבא שלי, והלכנו לציון של הארי להתפלל לישועות. בשבילך, מה אתה רוצה? המלאך בוחר שמחה, אישה, ילדים ו... עבודה זה, הכי חשוב, אהבה, אהבה! אני שמחה היום, אתה יודע שתמיד שאני באה לפה אני שמחה היום. מאוד כנראה שיש בי איזשהו משהו באמונה שלי. אני לא יודעת אם אני כל כך מאמינה... זה משהו שמתחזק כל פעם שאני מגיעה לפה. מרומם את הרוחניות, לבוא לצדיקים ולשפוך את שיחנו לקדוש ברוך הוא, שיביא את הגאולה. ויקים עפרה, הייתה עפרה משכנתה מעפרה, ושיאחד את עם ישראל, שישיר מהקנאה והשנאה. זה בשביל זה אנחנו באים להנה, לצדיקים, כדי לשפוך את שיחנו לקדוש ברוך הוא. הסיפור של קבר חנה ושיבת בניה חוזר לסוף בית שני, כאשר הרומאים שלטו בארץ ישראל ורצו ללכת ולעשות איזה שהם צעדים רעבתניים כדי ללכת ולגרום לעם ישראל להמיר את דתו, וכאשר דרשו ממנה בפעם הראשונה להמיר את דתה היא סרבה, וכאשר הרגו את שבעת ילדיה ובעצם שוב ביקשו ממנה בפעם האחרונה לבקש ללכת ולהמיר את דתה היא שוב סרבה, וכמובן המיתו גם אותה לאחר מכן. כאישה שהייתה בעלת שבעה ילדים, ברוכת ילדים, זה הפך להיות מעין איזושהי סגולה לנשים שבעלות קשיים מבחינת פריון והיריון, להגיע לפה, להתפלל במקום כזה שמסמל את הפריון של חנה, ולכן בעצם זה נותן איזושהי זכות גדולה של להביא ילדים ולזכות במצווה של פרו ורבו. ברכה וסגולה, ומי שרוצה שהילדים שלו יתחתנו, שהבת שלו תתחתן, אז תולים שם איזה שרוך, שהארי הקדוש, אומרים שהוא קדוש והוא זה שמביא את כל הסגולות ואת כל המשאלות ואת כל הדברים שאנחנו רוצים, אז תולים שם שהוא יזכור אותנו. תעשו לקשור לא בעץ,
ולא בתוך הצדיק. לא, בתוך הצדיק זה בטוח שלא. אסור לקשור לעיל, זה עבודה זרה, זה עושים את זה בחוץ לארץ, אתם תראו את זה ביוון, ביהודו, בכל המקומות האלה. באים אנשים, לא יודעים, העיקר לוקח מטפחת ובא לקשור. אני שואל אותו, למה אתה הולך לקשור? אני לא יודע, אני לא קשור. אז אני מסביר להם שאסור לעשות את זה עבודה זרה. כל אדם יש את הגורל שלו בעולם. ואני באירוע הקשה שעברתי בהתקפת המחבלים במעלות לפני כ-28 שנים, אם אלוהים היה רוצה שאני אגמר שם, ובמציאות שבה הייתי נתון, בשלב הזה שהתחילו היריות והפריצה של החיילים והרימונים שנזרקו בתוך החדר, הייתי במצב של נאמר סנדוויץ' משולש. אני למטה, הבחורה באמצע, והבחור למעלה. הבחור קופץ, כשהוא מוצא לו את פסק, את המרווח הזמן הקצר הזה להגיע אל החלום ולקפוץ, והבחורה חוטפת צרור של 7-8 כדורים, והיא נהרגת. ואני יצאתי בריא ושלם מבחינה פיזית לפחות. מה זה? בן אדם שמקבל 42 כדור ונשאר חי. בן אדם שמקבל רימון, שמתפוצץ לו בין הרגליים פלוס 4-5 כדורים וכדור אחד 2 סנטים מהלב ונשאר חי. בן אדם שמקבל כדור בודד ונהרג. זה הכל עניין של גורל. בנושא של אירוע מעלות אני נשבעתי שאם יצא חי לא אמות כי יחיה ואספר מעשייה. החלטתי שאני עושה מסיבת גירושים. ראיתי בחורה שם יושבת בצד, לא כל כך מתחברת. בצורה התחלנו לשוחח. ואחרי כמה רגעים, את אומרת לי, וואלה, אני מכירה אותך מאיזשהו מקום. אמרתי לה, כן, מאיפה את מכירה אותי? אמרה לי, לפני שבועיים, אתה היית על הציון של הארי הקדוש בצפת. אמרתי לה, וואלה. לבשת את החולצה הזאת והזאת, את המכנסיים האלה. שוחחנו כל הערב, וכבר במהלך הערב הרגשתי שיש כאן חיבור ממש של נפשות, שאי אפשר יהיה לפרק אותו. עברה שנה וחצי והתחתנו, וברור השם היום יש לנו את אביגיל כבר שנתיים וחודשיים, ובעזרת השם עוד כמה חודשים תבוא עוד תינוקת. אני יכול להגיד שרק טוב יצא לי מכל הקטע הזה של קברות צדיקים. איך את מרגישה עכשיו אחרי הנסיעה הזו שביקרת בכל הקברים? נהדר, טוב מאוד. מה זה עושה לך? זה עושה לי טוב ואני מאמינה כל הזמן ולאחן, ואני תמיד באה לצדיקים, מתפללת על הילדים ואני שמחה ואני אוהבת את זה. תודה לאל, תודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותי לחתן ילד נכה עם בחורה בריאה. טוב לנו לבוא לצדיקים. זה מוציא אותך מהלחץ. פעם מתפללים של הילדים, של הנכדים, של כל דבר. אם את תנקה לה קודם את השיפון הזה. כשחזרתי ממלכת המדבר, אז כבר ידעתי ש... איפשהו הכל מסודר לי, בעקבות, נסעתי שוב לעמוקה. וזהו, והכל נפתח. הכרתי את בן זוגי, אחרי חודשיים נכנסתי להיריון, וזוהי. טוב. נכון? וזה האושר שלי בעצם, זה... כן, בדיוק, נכון?
ואני נורא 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 מאמינה בקטע הזה של פינה לאמונה. והפינה לאמונה שלי זה עמוקה. זה נותן לי שקט נפשי כזה, והרגשה טובה ושמחה בלב. אני חוזרת ממש רעננה הביתה. אנחנו יוצאים עם הרגשה טובה. את מבינה, משתחררים קצת. זה פסיכולוג, פסיכולוג. אני רוצה שיהיה לי הרבה נחת עם הבת ועם הנכדות, ואני רוצה שלרות יהיה מזל, למה אין לה בכלל, ושיהיה לה קצת שכל יותר. תמצא איזה גבר, שיהיה לה גב. לא חשוב שיהיה קצת מבוגר. העיקר שיהיה לה טוב. היא עשתה חיים מספיק, הגיע הזמן שיהיה לה טוב. ושהקטנה הקטנה הזאת שיש לה שתגדל, למה היא קטנה הקטנה? אמא שלי, הרצונות שלה והבקשות שלה זה בעצם, זה לא משהו שאני מבקשת, זה משהו שאמא שלי מבקשת לעצמה. כי היא איפשהו לא הצליחה כל כך להשיג מה שהיא... רצתה, אז היא מבקשת דברים, כביכול בשבילי. אבל אפשר להבין שזה בשביל עצמה. אני מסופקת במה שיש לי. מתעצב על בן דמותו.